אחת המשפחות הכי נפוצות בישראל של פרפרים זה משפחת הלבנינים, לבנים בעצם. פה יש לבנין משויש שבוקע מהגולם שלו, זה הכתם האפור מצד ימין. הוא כבר מייבש את הכנפיים בשמש לפנות בוקר. כל השטח פה מלא פה בפרפרים שכרגע בוקעים. הנה עוד אחד מאחורה. כל הצמח הזה זה צלב שאכלו אותו פרפרי הלבנין, הזחלים שלהם, ובקעו. בעצם הכתמים האפורים האלו זה גלמים שכבר פרפרים בקעו מהם, וכל השטח מלא בפרפרים. אז פעם באה שפוגשים פרפר לבן כזה, יודעים שזה בעצם כנראה שייך למשפחת הלבנינים. פה זה לבנין משויש בגלל הכנפיים המשוישות.